תראה את זה, עומד שם, אומר לי דודו, תזרוק לו, זה לא יגיע אליו, ירון. רגע, אתה עם נגפיים, ברק. ברק. אתה עם מגפיים, ברק. בוא, תכנס בפנים קצת. בוא רגע, אתה עם מגפיים, אחי. תן לברק. איך תעזור לירון? כנס למים, כנס, אתה עם מגפיים. אולי נשוק? ירון, אתה מפה תגרור אותי עד ולא תדאג. ברק, קדם אליו, אתה יכול להתקדם אליו. חכה, תביא לברק רגע. מה אתה אומר, ירון? שוקח, וואי, נראה לי אני יוצא את הרגל בלי המגע. תראה, לא יצא, אחי. רגע, תן לו לצרח. כן, תן לי לצאת, אני לא צריך לצאת. אין, הוא יהיה חייב לצאת, או מישהו יהיה חייב להתקדם למישהו, חביבי. ברק, אתה יכול טיפה עם המגף להיכנס? אחי, אני שוקע פה בפנים, לא ראית? אם אני נכנס לכל הגוף שלי. נכנס בהתחלה ככה. זה עוד לא ראיתי בחיים. ראיתי מקרים, אבל כאלה דברים. פעם הראשונה שאני כבר ברק! תחרות. תוריד לי. רגע. לא נורמלי. אני בווידאו, רגע. תתקדם כמה צעדים קודם כל. כן, עוד כמה, ועוד כמה. עד שאתה יכול, כאילו. כן, עוד שנייה, אני מגיש את עצמך. אבל עוד שנייה זה עוד מטר. עד שאתה יכול, כאילו. ירון, זה לא נורמלי, עדיף לך. מה אני אעשה? פה. בסדר, אני זנק למים. אל תקסת משם, מה? תסתכל אליי. תעלה על הזה. תפוס את הקסדה. בדיוק, כן. תפטר מדברים, זרוק חזק, אל תדאג. זרוק לצמחים. אשר. רגע. בדיוק. ירון, המצאת עליך? יופי. כן. לא נורא עוד הפעם. ירון, זה בגים. ברק, עוד צעד, ברק, תלך עוד צעד אחד, זה משמעותי, בדיוק. בוא. לא יכולתי עוד אחד. גם אם תתפוס, זה קצר מדי. לא יהיה לך איך ללפלף. לא, ברק ייסע ירון יכול לנסוע ברוורס טיפה ברגע שהוא מרזה. ירון, אין לך עוד מטר אחורה? אין לך עוד מטר? יש לי מטר אחורה. אולי נסתן אותו ברבק אתה. נו, למה אתה קצת את העיניים? שב, אל תעמוד. תפוס לה בישיבה. כבר הגעת עליו עוד סנטימטר. יאללה, כבר כנס, אתה בפנים. הוא כבר הגיע אליו, כן, יאללה, תראה. הם עושים ככה, הם מגיעים אחד לשני כבר. יאללה, קשור אותו, אשר. יאללה, ירון, עלה לו אותו, יאללה. ירון, איפה אני קושר אותו? קשור מקדימה על הסבל, כמו ברק, לא ראית איך ברק עשה? לא, איפה אני קושר? כמו שברק עשה, נו, ליפוף על הסבל. לא משנה, כן, על הראשון. זה כמה שיותר אין. תדליק אותו. איך אני יכול לקשור? הוא לא נקשר. יאללה, ירון, תן פוש, תן מתיחה לחבל. לא קשר, לא קשר. הוא תפס אותו שם על הצ'ופצ'יק, נו. בעדינות, ירון, תמתח לאט. שים את הרגל שלך על החבל, אשר. שים את הרגל על החבל, שלא יקפוץ, כן. אתה בניוטרל, אשר? ירון, לאט, תמתח את החבל קודם כל. זה קטעים, בבוקר עברנו פה, שים בלו, 4 כל את אזור מקברנו? לאט. למה אתה לא עומד רגיל? הוא תופס את החבל. יפה, אשר. יש לך מזל, שהזיק הזה נמצא פה.
אל תעלה על הבוץ.